עם סיום מלחמת העולם השנייה, גרמניה ספגה מכה קשה. למעלה מ-40 אלף טון נפלו על העיר ברלין לבדה. הגופות נערו ברחובות והעיר לא הייתה ראויה למגורים. אבל הנזק היה הרבה יותר עמוק מזה, לא רק פיזי, אלא חברתי. גרמניה נחצתה לשתיים, מזרח ומערב, והייתה צריכה לבנות את עצמה מחדש, כשמעליה מרחף צילו של שלטון הרייך השלישי, והשאלה, מה המקום שיתפוס בבניית המדינות החדשות? גרמניה המזרחית והמערבית שתיהן נזקקו לעיצוב של מסורות היסטוריות משל עצמן, שעניקו להן תוקף מוסרי ולחידות חברתית. שתי הגרמניות ייצגו אידיאולוגיות יריבות, כל אחת מהן ראתה בעצמה את המדינה, החברה והמשטר שמבטאים באופן המחויב והשלם ביותר את התשובה המוסרית והניצחת לעברה הנאצי והאפל של גרמניה ושל הגרמנים. המדינה המזרח גרמנית פיתחה משטר קומוניסטי שראה בנאציזם גרסה רדיקלית של הקולוניאליזם הקפיטליסטי הדקני והנצלני, ומכאן התפתח דימוי עצמי של המדינה המזרח גרמנית כמייצגת של ההיפוך המוסרי שלו. מערב גרמניה לעומת זאת ראתה בדמוקרטיה הליברלית את התשובה האידיאולוגית לרודנות לסוגיה נאצית וקומוניסטית כאחת. במסגרת האידיאולוגית הזו זוהו הן הנאציזם הגרמני והן הקומוניזם הסובייטי כביטויים שונים של טוטליטריות, שתמונת ההיפוך המוסרית כנגדה היא הדמוקרטיה שמערב גרמניה נתפסה כמייצגת. כל המדינה טיפחה מורשת וזיכרון שמתאימים להגדרה העצמית שלה את הנאציזם. כך נוצר נרטיב סלקטיבי במדינה שנשאר עד לאיחוד שני חלקי גרמניה ואפילו לאחריו, בו ההיסטוריה שולית לדימויים שנחקקים בציבור. שעת עיצוב הזיכרון היא רלוונטית לכל חברה לאומית, מכיוון שכולן בעצם מתבססות על זיכרון קולקטיבי בצורה כזו או אחרת. לכן, משמעות מקרה הבוחן של גרמניה לא נשארת מצומצמת לגרמניה בלבד, אלא מתפרסת הרבה מעבר לכך. המחקר שלי לוקח את אותו מקרה הבוחן של גרמניה, אך מסתכל על תמונה רחבה בהרבה. עיצוב זיכרון קולקטיבי במדינה או חברה בצורה פוליטית, מתוך מניעים ואינטרסים פוליטיים מחושבים. העבודה שלי בוחנת את האופן בו אותו זיכרון מתעצב. כיצד מדינה משתמשת בכלים שבידיה כדי ליצור סמלים, דימויים ומורשת ומציגה מאבק בין אותם דימויים לבין ההיסטוריה. בייחוד בחברה כמו שלנו, בה הזיכרון הוא לא רק מרכיב משמעותי בזהותנו אלא מרכיב ציבורי ואף דתי, יש חשיבות גדולה בבירור הקשר שבין הזיכרון לבין ההיסטוריה.